שותפים יקרים, בתאריך 12 למרץ 2025, חברת דחווה העולמית שחררה גרסה חדשה לאפליקציה DMSS, גרסה 2.0. במהלך סרטון זה אני אציג בפניכם את השינויים והחידושים באפליקציה. הגרסה כוללת שדרוגים משמעותיים לממשק המשתמש, עיצוב חדש, מערכת התראות מתקדמות, ותיקון בעיית התמיכה ברישום חשבון אישי ובכניסה מאובטחת. כחלק ממעבר לשירותים מאובטחים יותר, החל מה-20 לחודש מאי, ניתן יהיה להוסיף מכשירים ולבצע פעולות מסוימות, אך ורק לאחר התחברות לחשבון משתמש. אם עדיין לא פתחתם חשבון, אנו ממליצים לכם לעשות זאת בהקדם, בתהליך פשוט, מהיר וידידותי. ההתחברות עם החשבון האישי מאפשרת קישור ישיר של כל המערכות והמצלמות וההגדרות לחשבון שלכם, שמירה על הנתונים גם במקרה של החלפת טלפון, ממשק חדש, נוח ומהיר, התראות חכמות עם תזכורות מותאמות אישית, וחוויית שימוש בטוחה, חלקה ורציפה. אז איך נרשמים? לאחר הורדה והתקנה של האפליקציה בחנות האפליקציות שלכם, פותחים את האפליקציה ולוחצים על כניסה התחברות. בוחרים את המדינה ואת קידומת הטלפון. מזינים את כתובת האימייל שלכם ובוחרים סיסמה. לאחר שהזנו את כל הפרטים, נמשיך בתהליך, ובמסך הבא נתבקש להקיש קוד אימות שישלח לתיבת הדואר הנכנס שלנו. נעבור לתיבת הדואר הנכנס במייל שאיתו נרשמנו, ונעתיק את קוד האימות שנשלח אלינו, הישר לתיבת קוד האימות במסך הרישום לאפליקציה. ועכשיו נתבקש להזין את הפרטים שהזנתם ברישום, וזה הכל. החשבון מוכן לשימוש. לאחר ההתחברות, נעבור לשלב נוסף ומאוד חשוב. העברת המכשירים מהחשבון הלא רשום לחשבון החדש שיצרנו. אז איך אנחנו מבצעים זאת? במסך הראשי של האפליקציה לוחצים על כניסה למודול. משם באפשרות העבר התקן מקומי. בוחרים את מערכת ה-NVR או המצלמה הרצויה, מזינים את סיסמת החשבון ומאשרים. לאחר מכן מוחקים את החיבור המקומי, וזהו, המכשיר משוייך לחשבון. אז עד כאן החלק הראשון של סרטון ההסבר. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בדף הטיק-טוק שלנו, ושם נפרסם את החלק השני של הסרטון, שמדבר על אופן השימוש, האפשרויות וההגדרות החדשות שהתווספו לאפליקציה החדשה. בכל שאלה או בעיה בתהליך, צוות התמיכה הטכנית שלנו עומד לרשותכם בימים ראשון עד חמישי, ונשמח לתת מענה בכל שאלה. תודה על שיתוף הפעולה, וסליחה על אי הנוחות הזמנית.